אמרתי זהו, זה הסוף שראיתי את החיים שלי עוברים מול העיניים. ככל שחולפות השעות מהפיגוע הקטלני בתחנת הדלק, ממדי האסון מתחילים להתברר. חנה, שעבדה בחומוס אליהו שבו אירע הטבח, משחזרת הערב את הרגעים הדרמטיים כשהמחבלים פרצו למסעדה. אליש הזה אמור להיות המשמרת האחרונה שלו. תוך כדי שאנחנו בעצם יושבים ומדברים, רכב מגיע, שני מחבלים חמושים התחילו לירות עם M16 לכל עבר. ראיתי את אלישה קופץ מהספסל, חשבתי שהוא קופץ, אז מהר נכנסתי מתחת לשולחן. אחד מהמחבלים היה ממש מעליי. חנה הצליחה לברוח והתקשרה להזיק את מדה. אני הבנתי שזו שאני נשארת כאן וגם אני נפגעת. איכשהו מצאתי את הכוחות ואיכשהו ניצלתי בין כל העיריות, הצלחתי בעצם לקחת איזשהו טלפון ולהימלט ולברוח לתוך היער. זה היה סרט, אני לא יודעת איך להסביר את הפחד שאני הרגשתי ואיזה נס שאני ניצלתי. מוראל ניקר, מאבטח היישוב אלי, מיער למקום הפיגוע ברגע ששמע על מה שקרה. אני רץ לאוטו, עם האוטו נוסע כמה שיותר מהר למקום. אני רואה את המחבל. אני יודע שהירי לפני, אז אני מבין שיש נפגעים, זה ברור לי, אבל לא ראיתי בעיניים. היה רכב לפניי כזה שלא זז, אז ניצלתי את זה כאילו פשוט כדי לדרוך. יצאתי מהרכב, כאילו פתחתי את הדלת, יצאתי מהרכב, פתחתי נצרה ויריתי. יריתי כמה שצריך עד שהוא הפסיק לזוז. תוך כדי כאילו אני מקבל, אני חוטף כדור, כאילו זה לא כאב, האמת. מסעדת חומוס אליהו בתחנת הדלק באלי הייתה סגורה היום ללקוחות. בינתיים בעלי המקום ואזרחים נוספים הגיעו לחזק. אנחנו קיימים לבוקר מאוד מאוד קשה. יותר מדויק, לא כל כך קמים, לילה בלי הרבה שינה. אנחנו מאוד כואבים על האירוע הקשה שעבר פה, זה אירוע מאוד מאוד מטלטל. ראש מועצת בנימין ישראל גנץ הקים בזירת הפיגוע לשכה מאולתרת והתייחס להחלטת נתניהו, גלנט וסמוטריץ' לבנות 1,000 יחידות דיור נוספות באלי. אנחנו סומכים על צבא הגנה לישראל, אנחנו סומכים על ראש הממשלה ועל שר הביטחון, אבל יש לנו דרישה פשוטה. יש קיני טרור, כל אזרח במדינת ישראל יודע איפה הם. ממשלת ישראל צריכה להכריע את הטרור, יש לה את הכלים. ייקח עוד זמן עד שהמקום יתחיל להשתקם מהאבל ולחזור לשגרה, אך בינתיים תושבי האזור עסוקים בלחזק את משפחות הנרצחים.